נועם ויצמן הולך להטיס. די.ג'יי אייך, פאנטלו. 3, 2, 1, המראה. אוקיי. תגידי שעכשיו אני מתחת אני לא יכולה לצלם. הנה, למה מצלמת? לא. אבל תומרי, דברים זה לא מצלמת. טוב. הנה, הוא עושה פליק תצלם פלקים. את סבתא. מה פתאום? שם את הכיפית. וואו. לאחורי. באחורי. את עושה? ועכשיו הוא עושה סרטון. איזה יופי. עכשיו הוא מצלם את זה. יופי לולו. נועם, כמה זמן מחזיקה הסוללה? בערך שעה. די, תפסיקי. אני מצלמת. תפסיקי. יואו. מה אתה רוצה לצל הפוך? רגע, תנו לי לראות אם הוא לא... אני עוזב ולא עושה כלום. הכל טוב, בסדר. אני לא עושה